כבר תקופה ארוכה שארכיאולוגים חופרים בסמוך לרחבת הכותל ומגלים כל פעם פריטים מרתקים מתקופות שונות בהיסטוריה. בעוד שנה המקום ייפתח לקהל הרחב. כתבנו אלירן טל חבש כסדה והצטרף לחוקרים ומביא לנו הצצה אל המורשת המפוארת של העם היהודי. הנה. עומדים במרפסת, מתצפתים, זו תחושה של חזרנו הביתה. חנויות שמצאנו אותן כמעט שלמותן ויוצאים מן הכלל. אני מניח שחלקכם ודאי מכירים את רפת מיטבה, זה החלק של ירושלים שם, זה מה שנקרא בבל עמוד, כן, או שער שכם, וממנו יוצא הקרדו, אנחנו עכשיו כאן. זאת הצצה נדירה על החיים השוקקים שהיו במתחם הכותל לפני 1800 שנים. החפירות הארכיאולוגיות שהחלו כאן מגלות לנו טפח מירושלים של תקופת הורדוס. הממצאים שהתגלו עד כה, חלקם נחשפים כאן לראשונה, מרתקים. אני מניח שבעוד שנה שנתיים לקהל יהיה אפשרות ללכת במפלס בית שני, רומי הרודיאני, לאורך כל הדרך. זאת אומרת, מאזור שער בורסקאים, בואך הרחבת הכותל מתחת, אל תוך מנהרות הכותל, להגיע לנקודה הזאת, ומכאן בעצם לצאת לכיוון האבן הגדולה. זה נפלא, זאת אומרת, יהיה כאן מפלס אחד של מפלס המתפללים, שהוא במפלס הרגיל, ומפלס תחתון, שהוא מפלס המבקרים. החפירות החלו לגמרי במקרה בעקבות צו הריסה שהוציאה עיריית ירושלים. בזהירות הנדרשת ותחת עינו הפקוחה של הוואקף המוסלמי, החלו ארכיאולוגים את עבודתם, וככל שמתקדמות העבודות מתגלים עוד פרטים היסטוריים, כולם במפלס הקרדו-ביזנטי, שם התגלו עתיקות מממלכת יהודה בימי המלכים מנשה וישעיהו. הנה, אתה נמצא כאן ליד אתר שמצד אחד חושף לך את הרחוב ההרודיאני במיקום שהוא היה צריך להיות. מתחתיו אתה יכול לראות עוד מבנה רומי. מתחת המבנה הרומי אתה יכול לראות חומה קדומה שבתוכה תעלת ניקוז. יופי של היסטוריה. בעוד 9 חודשים מסתיים השלב הראשון של החפירות, וראשוני המבקרים יוכלו לראות את הקסם ההיסטורי הזה. בעוד 2 תסתיימנה העבודות לגמרי, וכל האתר ייפתח לקהל הרחב. חידוש נוסף בביקור בכותל ובמנהרות הסמוכות לו, אפשרות לכל יהודי לגלות את השורשים הקדומים של משפחתו. אני חושבת שלראשונה אנחנו מציגים 2000 שנות היסטוריה של כיסופים וחיבור לירושלים ב-50 דקות. כל אחד מגיע ויכול להגיד סבא שלי הגיע ממרוקו, סבתא שלי הגיע מפולין, סבא שלי הגיע מאתיופיה, ובעצם איכשהו לראות מהרגע שכולם יצאו מירושלים לפני 2000 שנה בזמן חורבן בית המקדש. ועובדה נוספת היא שאנחנו נמצאים כאן היום כולם ביחד בירושלים. מה קורה ב-2000 שנה האלה בתווך הזה הוא לא מובן מאליו. זאת אומרת, כל אחד עשה איזשהו מסלול, אבל בסופו של דבר הם כולם יגלגלו חזרה לירושלים. בכל שלב בדרך הם זכרו לשנה הבאה בירושלים. השנה השיא בכמות המבקרים בכותל. 11.5 מיליון איש היו כאן מהארץ ומהעולם. עם סיום החפירות, ייבנה מפלס תחתון מתחת לרחבה המרכזית שיאפשר הצצה לגילויים הארכיאולוגיים. אני חושב שזה אחת התקופות שגם התנ"ך, גם הגמרא, גם הממצאים בשטח וגם המנסרת שמשאיר לסנחריב לעדות מהמזרח התיכון מדברים באותה שפה. התוספת הזאת תשנה מהקצה אל הקצה את חוויית הביקור בכותל כפי שהכרנו עד כה. רוחניות והיסטוריה משתלבות יחד.